איך הגעת לכאן? ממה אתה סובל? אני כבר לא זוכר. אני מניח שלא הגעתי לגן עדן. שוב? חזרתי לגיהנום. זה לא חייב להיות כך, אלפרד. מה זה? מדובר בניסיון להכניס מישהו שירח לך חברה, שלא תהיה לבד. טוב לי, לבד. תוציא אותו מפה. מה אתה כותב? מחכה. מצב תודעה? מעולה. יכול להיות שאתה דואג לו? למה שדאג לו? ומה אם אני אגיד לך ש... שהוא עזב? זה לא צריך להיות מורכב. לא גרנדיוזי מדי. לא מעורר חשד. אני ממליץ לך לוותר על התהליך ולנקוט פעולה נקודתית.